משקפיים, זקן, ואח שלו, אח שלו נהג, אח של הבן שלו, נהג. אני לא אסבך אתכם. והוא סיפר לכם הכל מה שהוא עשה את העבודות וכל הדברים האלה. יש לנו דברים מיוחדים, הפינה הזו מיוחדת. אי אפשר לספר לכם על כל מה שהחמי, עבר, שעזב את התולדה ברמלה, בזמן המלחמת השחרור, אבל אנחנו עם הילדים, אנחנו עם חזרה, ישבו פה, המסעדה לא הייתה ככה, הייתה קטנה לפני 18 שנה, כן, הייתה קטנה, אחר כך קבלינו את המקום הזה, לא היה ככה, היה ממש קרוב, התחלנו לשפץ, ואין שזה, יש לנו משהו שבנה, כן, פתחנו, סידרנו, אתם התחילה לסדר, לעשות, החזרנו את זה עד, עד, כאילו, עכשיו, זה, המקום שזה לא הבנים. כן, חשפתם. חשפנו אותו. כי זה לא היה פה כל הדברים האלה, והיא חתומה ביפו. ותדעו לכם, אני צריכה להביא איתנו, תודה, לא תודה, הזמנה, עכשיו התברר לנו, שהייתה הזמנה, ומצאו את זה. של הנישואים שלה, לפני 80 שנה. וואו. התחתנה, כאילו, ממש הזמנה, וזה קראו לו לא סתם, האדון שאבא שלי. האדון היה כאילו, מזמין אתכם, וזה וזה. כן, והם מתחת לעץ. זה ממדינת ישראל. כן, אני אקרא ואתם תקראו, אחד שתקרא את זה בקוראן. בבקשה, את בעלתם מולדת. ממשלת ישראל שולחת בזאת המחאה על סכום של 100 לירות, לאות הוקרה ועידוד לאם בישראל אשר ילדה וגידלה 10 ילדים. חכי! יהי רצון, כבר לא רואים את האותיות פה. לא, לא תעבודים. זהו, לא רואים. תזכי לגדלם לתורה, לעבודה ולמעשים. פה זה גם מסעדה וגם חומוס, כאילו, את פה. אתה פה פעם?